זה הדבר אשר ציווה אדוני. חתן סופר מביא פשט נפלא. וידבר משה, למי וידבר משה? אל ראשי המטות, לבני ישראל. אז הוא אומר, רגע, למי משה מדבר? משה מדבר לראשי המטות או לבני ישראל? ומה זה למור? אז בפשטות, רש"י מביא, חלה כבוד לנשיאים, ללמד אותם תחילה, ואחר כך לכל בני ישראל. החתם סופר מביא פשט נפלא. המשנה אומרת במסכת ראש השנה, היה ויכוח בין רבן גמליאל לרבי יהושע על מתי אם מעברים את החודש או לא מעברים. זה היה חודש אלול, אז יש זה משמעותי מאוד. מתי שתחליט שזה א' בתשרי, 10 ימים אחרי זה יום הכיפורים. רבי יהושע חשב משהו אחר, רבן גמליאל שהיה הנשיא חשב משהו אחר. שלח לו רבן גמליאל לרבי יהושע, גוזרני עליך שתבוא אצלי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך. בשבילו זה חלל יום הכיפורים. הלך ומצאו רבי עקיבא מצר, אמר לו, יש לי ללמוד שכל מה שעשה רבן גמליאל עשוי. בא לו אצל רבי דוסא בן ארקינס, אמר לו, אם באים אנו לדון אחר בית דינו של רבן גמליאל, צריכים אנו לדון אחר כל בית דין ובית דין שעמד ממות משה ועד עכשיו. ולמה לא נתפרשו שמותם של זקנים? כתוב 70 מזקני ישראל. אלא ללמד שכל 3 ו3 שעמדו בית דין על ישראל, הרי הוא כבית דינו של משה. נטל מקלו ומעותיו בידו, רבי יהושע, והלך ליבנה אצל רבן גמליאל, ביום שחל יום הכיפורים להיות בחשבונו. הוא בשבילו היום עכשיו צריך לעשות סדר העבודה של יום הכיפורים. הלך ברגל עם הארנק, הוא מטלטל את המקל. עמד רבן גמליאל ונשקו על ראשו, אמר לו, בוא בשלום, רבי ותלמידי. רבי בחוכמה ותלמידי שקיבלת את דבריי. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, וידבר משה, אתה צריך ללמד את עם ישראל. תדעו לכם כמה צריך לכבד את החכמים. וידבר משה אל ראשי המטות, כאילו על ראשי המטות. משה דיבר על ראשי המטות לבני ישראל. הוא מחנך עכשיו את בני ישראל. מה הוא אומר להם? על ראשי המטות. זה הדבר אשר ציווה השם. תדעו לכם שכל 3 ו3 שעמדו בית דין על ישראל, הרי הוא כבית דינו של משה. אם היה בית דין של משה, היית גם כן שואל שאלות? לא. אז גם כן, כל בית דין שעמד, גם אם אתה חושב, הרב לא צדיק כמו משה רבנו. גם אתה לא צדיק כמו האנשים שהיו בדורו של משה. יש ירידת הדורות ביחס למשה רבנו, גם יש ירידת הדורות גם ביחס אליך. אז זה ככה מביא רבנו החתם סופר. זה הדבר אשר ציווה השם, בדרך כלל הצה אומרים, זה הדבר אשר ציווה השם, זה בדרך כלל הצה בפסוק. אבל הרעיון הוא רעיון אמיתי. היה פעם איזה ילד אחד שחזר לבית, והוא ככה, הלוך ילך וברכו. אז אבא שואל אותו, מה קרה? אז הוא אומר לו, אבא, הרב, עשיתי משהו לא זה, והוא, כן, חילה את חמתו, לא בעצים ואבנים, אלא בשר ודם. אז הוא אמר לו, אז אבא שואל אותו, מה קרה? אז הוא אומר לו, אבא, אני באמת לא עשיתי כלום. אני מבטיח לך שלא היה, זה היה ממש, הרב טעה. הוא התחיל לבכות. אז אבא אומר לו, תראה, קודם כל תרגע. מה שאני רוצה להגיד לך, אני אדבר עם הרב, יכול להיות באמת שהרב טעה, יכול להיות בשר ודם, צריך לבדוק מה היה, מה עשית, אולי היה ילד אחר. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אולי הרב טעה, אבל הוא למעלה לא טעה. זאת אומרת, את הסתירה שהיית צריך לקבל, זה הדבר אשר ציווה השם, זה היית צריך לקבל. יכול להיות שהרב לא היה צריך לתת לך את זה על המעשה הזה, אבל את הצ'פחה הזאת היית צריך לקבל. זה הדבר אשר ציווה השם. אדם צריך לדעת, זה הדבר אשר ציווה השם. כל דבר שיורד, כל דבר שיש לבן אדם, זה דבר אשר ציווה השם. שמידי שנה אנחנו תמיד מדברים על העניין שאדם צריך לשמור על הכוח של הדיבור. נו, אדם צריך לשמור על הכוח של הדיבור. ולא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. לא לחלל. אני אמרתי השבוע לבחורים בישיבה, הרמב״ם מביא בהלכות דעות שדרך האדם להיות נמשך במעשיו ובדיבורו אחרי בני מדינתו.
והרמב״ם כותב שאם רוב בני המדינה, כך הוא כותב הרמב״ם בפרק ו', שאם רוב בני המדינה הם רעים וחטאים, הוא אומר, אין לו איפה להיות, אז הוא אומר, ילך ויגור במדברות, ככה הרמב״ם כותב. ילך ויגור במדבר, כי דרך האדם זה כוחות הנפש, הרמב״ם היה יודע בכוחות הנפש, הוא יודע, אין, בן אדם הוא יימשך אחרי הדיבור, אחרי הסובבים אותו, מה שהם יעשו גם הוא יעשה, במוקדם ובמאוחר, זה עניין של זמן, אבל כמו הם יהיו עושיהם, גם הוא בסופו של דבר יהיה כך. והאדם שנמצא בחוץ, בשווקים וברחובות, ולצערנו הרב, אז הדיבור קצת הרבה ירד, ולא שומרים עליו כמו שצריך, אז אדם צריך ללכת תמיד עם מבערים להבעיר את היראת שמיים שלו, ולא להימשך אחרי דיבורים לא טובים. אבל הכוח של הדיבור הוא כוח עליון, וכשזה נדבקים, משתמשים גם כן בדיבורים כאלו ויורדים, ומאבדים את כל הכוח והעוצמה של הדיבור. הדיבור הוא עוצמתי, אבל תלוי בנו, אם אנחנו יודעים איפה לנתב אותו ואיפה לשמור עליו. לא להיגרר אחרי כאלה שמדברים, זה לאט לאט מקרר. תמיד אדם צריך אדרבה, במקום שהוא יתקרר, שיחמם אחרים בדברים האלו. ולמעשה, כל הכוח של התפילה והלימוד, זה הכל בפה. ואנחנו צריכים לקדש את השם, האור החיים הקדוש מביא בפרשה הקודמת, בפרשת פנחס, שהפה של לומדי התורה זה כמו כלי שרת. אז אם הפה הוא כמו כלי שרת, אז איך הכהנים היו מקריבים בכלי שרת בבית המקדש? צריכים בכלי שרת נקי. איך תביא בכלי שרת שהוא לא נקי, שהוא מלוכלך? אז ככה גם אדם שהוא בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, בא מוציא עכשיו מרגליות, יעלומים מהפה שלו, אבל תוציא את היעלומים שתהיה תורה מפוארה בכלי מפואר. אז זה דבר גדול שאדם יחזק את עצמו, יחזק את בני ביתו, יחזק את הסובבים אותו. זה דבר שהדור צריך לו. לחזק ולשמור על קדושת הדיבור. לא מבעיה, לא רק אם זה דברים שבכלל, דברים פסולים שבן אדם בכלל לא אומר אותם. זה פשוט. אבל גם הדיבורים הזולים שזה נכנס, איך אומרים ככה, מהדלת האחורי, דרך החלון, גם זה שאדם יסלק את זה. וככל שאדם ישמור על הכוח שלו, אז גם התפילה שלו תהיה מקובלת יותר לפני הקדוש ברוך הוא. חכמי ישראל מאוד הקפידו, מאוד היו שומרים על הבטחות שלהם, על דיבור שלהם, מה שהם היו אומרים, היו נותנים מילה למישהו, הם היו עומדים בדיבור. אני סיפרתי פעם שהגאון מצ'בין היה גאון עצום בירושלים, הרדוב ברש וידנפלד. הוא היה, ככה קראו לו, הוא היה מצ'בין, עלה לירושלים, אז היו קוראים לו הגאון מצ'בין. סיפרתי לכם פעם שרב שלום שבדרון, המגיד הירושלמי, נכנס אליו פעם במוצאי שבת. זה כבר לא היה מוצאי שבת. זה היה ביום ראשון בבוקר. רב שלום שבדרון התפלל שחרית ביום ראשון בבוקר, ובא עם התפילין שלו, הייתה לו שאלה דחופה, רצה להיכנס לגאון מצ'בין. אז הוא דפק, הרבנית פתחה לו, אמרה לו, הרב נמצא בחדר הלימוד. אז הוא נכנס לחדר לימוד, והוא רואה אותו עם ערימה של ספרים, והוא עדיין עם הקפוטה של שבת, שהוא יושב ככה, והוא עסוק, ככה מעיין עמוק בסוגיה, הוא לא שם לב בכלל מי נכנס. פתאום הוא ככה מתנער, אז הוא רואה את רב שלם שבדרון עם התפילין, אז הוא אומר לו, רב שלם, למה אתה בא בשעה מאוחרת כזאת בלילה? אז הוא אומר לו, רבי, אני כבר אחרי תפילת שחרית של ותיקין. הרב חושב שאנחנו עוד במוצאי שבת, הוא ישב במוצאי שבת, שקע בסוגיה, ועוברת שעה ועוד שעה ועוד, והוא לא שם לב בכלל לשעון, כבר נצח אמר והוא לא שם לב, הוא הספיק לחזור מהתפילה, והוא עדיין שקוע בלימוד, הוא אומר לו, מה אתה בא בשעה מאוחרת בלילה? זה כבר 7 בבוקר, שעה מאוחרת בלילה. טוב, פעם אחת הוא היה צריך לצאת לפגישה או איזה ישיבת רבנים, הגאון מצ'בין. אז פתאום הגבאי שם לב, אומר לו, רבי, הכפתור נפל פה, זה לא דרך ארץ. הרב צריך להיות איזה... אמר לו, נו, טוב, בסדר. אמר לו, רבי, הוא כבר היה מבוגר כנראה, אז להוריד לו ולהחזיר, זה כבר תרחה. אבל הרב יישאר ככה, אני הולך מביא חוט ומחט. ומסדר את זה, ו... טוב, מהר הלך, הביא חוט ומחט, תפר לו, ותוך כדי שהוא תופר, הגבאי קצת נלחץ, שהוא מעכב את הרב, אז הוא דקר אותו ככה, בטעות. אוי, אוי, סליחה, רב, הרב, ממש אני מבקש סליחה, סליחה, סליחה. אז הוא ראה שזה כל כך יושב לו, וזה מתיק לו, אז הוא אמר לו,
זה בסדר, זה בסדר, אל תדאג. אתה בשבילך, גם אם תשב בגיהנום, אני אכנס להוציא אותך. כאילו, הוא רוצה לנחם אותו. טוב, עברו שנים, שנים עברו, והגאון שלי הבין שזהו כבר... מה, בובל? עוד מעט והוא יאסף אל עמר. אז הוא שלח לי קרוא לגבי, ואמר לו, אתה זוכר? לפני שנים אני אמרתי לך משפט כזה, שגם אם תיכנס לגיהנום, אני אכנס להוציא אותך. אבל אני עדיין עומד בהבטחה שלי. רק אני מבקש, אל תעשה לי עבודה קשה. מה לעשות? אבל מה שנתתי לך, המילה שנתתי לך זה מילה. אני אכנס ויוציא אותך. אתם רואים, הם... גם מה שאנחנו אומרים ככה בבדיחה, תיכנס, אני אוציא אותך. הוא הבין, אין כזה דבר. אני הוצאתי מילה כזאת מהפה, אז אני אבוא ויוציא אותו. זה עוצמה של דיבור. בן אדם צריך לשמור על הדיבור. ומרן החידה כתב, לא יחל דברו, ככל יוצא מפיו יעשה, עד שך הקדוש מביא... כן, הברכה של הכל מוציא שבת. ובהם כולם מוציא שבת, מתפלל שיביא להם שבוע טוב. דרם את כולם וזאת את השם שלו. ואם הוא אמר להם שבוע טוב, אז אין להם שבוע טוב כל השבוע. ואם בראש חודש אמר להם חודש טוב, אז כל החודש שלה. אז תבואי לכל מוציא שבת. ואם אמר להם בראש השנה שנה טובה, הם יודעים שיש להם כל השנה שנה טובה. למה מה שהוא אומר... תבואי לכל מוציא שבת. עד שך הקדוש מביא, שפה יהיה לפיו סביב. אם שפה יהיה לפיו סביב, סביב, זה בפרשת תצווה, אז בהמשך כתוב, ונשמע קולו בבואו אל הקודש. ונשמע קולו בבואו אל הקודש, אם שפה יהיה לפיו סביב. שם לו שפה, והוא חושב, לדבר או לא לדבר, לדבר או לא לדבר. חשוב הדיבור קודם שתוציאנו מפיך. כמו שהפלא יועץ ועוד מביא, שלפני שהאדם הוציא את הדיבור, אז הוא שולט על הדיבור. אבל אחרי שהוא הוציא את הדיבור, כבר הדיבור שולט עליו. ואתה לא יכול להחזיר אותו אחורה, זה כמו שעכשיו דיברנו. רגע שזרקת, אתה כבר לא יכול למשוך. אבל לפני שדיברת, אתה יכול לחשוב בלב, אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה. אבל הוצאת, זהו, יצא. יון חזקאל, זה שיר על זה. כן. כתוב בהמשך, שהקדוש ברוך הוא אמר, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ואחר תאסף אל עמך. ככה הקדוש ברוך הוא אומר. וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין, לתת נקמת השם במדיין. נו, מה משה עושה? אז משה אומר, בכבוד תביאו אנשים, וישלח אותם משה 1,000 למטה לצבא, אותם, ואת פנחס, בן אלעזר הכהן לצבא. משה שולח את פנחס, בנו של העולם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לך, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. אז כמו שמשה הוא היה... גנרל והרמטכ"ל והכל בזמן במלחמת עוג, במלחמת ציחון, משה הלך ונלחם, הוא היכה את עוג. אז כאן יש לו ציווי מהקדוש ברוך הוא, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. אז מה אתה הולך ומוסר את זה עכשיו לפנחס, הולך ושולח אותו? תלך אתה בעצמך. שאתה מדיינית, לא? אומר המדרש, אומר המדרש, אמר משה, מה, לא אני גדלתי אצלהם, אצל מדיין? איך אני יכול ללכת ולהילחם איתם? הכרת טוב? לא כך אמרו, בור ששתית ממנו מים, אל תשליך בו אבן? אז הוא ישב ולא הלך למקום את נקמת בני ישראל. שואל רב חיים שמואלביץ, אבל אני לא מבין, הקדוש ברוך הוא אמר לך, נקום נקמת. אז מה אתה עושה חשבונות? הקדוש ברוך הוא אמר לך לנקום? תלך לנקום. אז הוא אומר דבר גדול. משה שמע מהקדוש ברוך הוא, יש לי ציווי ללכת לעשות נקמה במדיין. משה יודע, יש עוד מצווה. לא פחות חשוב להכיר טובה, לא להיות כפוי טובה. אז מזה שיש עוד מצווה לא להיות כפוי טובה, מוכרח לומר שכשהקדוש ברוך הוא אומר לי לנקום את נקמת בני ישראל, זה לא אני על ידי עצמי, זה שאני אדאג לזה. אז הלך ודאג והביא שליח שהוא יעשה את הנקמה במדיין, אבל הוא עצמו לא. למה? כי גדולה הכרת הטוב, שאדם צריך להכיר טובה. הכרת הטוב כתוב במדרש, כתוב שבלק אמר, כשבלעם בא לקלל, אז כתוב מן ארם ינחני בלק מלך מואב, מהר קדם לך ארעלי יעקב ולך זעמה ישראל. אז אומר המדרש, מה זה שבלק, מדרש תנחומה, בלק אומר, בלעם אומר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב. אמר בלעם, אני ואתה, ככה אומר לו, אני ואתה שנינו, אם לא היו אברהם ואברהם ויעקב, אז שנינו לא היינו בעולם. כי בלק, הרי הוא מאיפה לא בא? הוא בא מהתולדות של לוט, מלך מואב. מואב, אם לא היה אברהם
שבזכותו לוט ניצל, אז לוט היה הולך בהפיכה של סדום. היה גם הוא מת. כל מה שבלק הוא פה בעולם, כל המציאות של בלק, זה רק בזכותו של אברהם אבינו. כל המציאות של בלעם בעולם, זה רק בזכות יעקב אבינו. כיוון שכתוב שללבן לא היו בנים. אם היו לו בנים, אז הוא לא היה נותן לרחל לראות את הצון. רחל בתור רבה רואה את הצון. למה רחל רואה את הצון? כי אין לו בנים. אחרי שיעקב בא, כתוב, נשמע יעקב את דברי בן לבן. איך זה? כשיעקב בא, הצדיק בא לפה, אז בזכותו לבן התברך בבנים. אז בזכות מי בא בלעם לעולם? איך? המציאות של בלעם היא רק בזכות יעקב. ואומר לו בלעם לבלק, שנינו כפויי טובה. שנינו עכשיו רוצים לקלל את עם ישראל, שהמציאות שלנו היא רק בזכותם. נו, מה, בלעם ובלק הם כאלה צדיקים גדולים? רק שמוכרח לומר שהעניין הזה, המידה הזאת של הכרת הטוב, זה דבר שגם שהוא כזה גוי, אז הוא אמור להבין. תשמע, מישהו עשה לך טובה, צריך להכיר לו טובה על זה. איך אתה מעביר את זה ככה לסדר היום? זה מינימום, זה א' ב'. רבנו מחיה, חובות הלבבות. אז הוא בנה את כל ספר חובות הלבבות מצד השכל, מצד ההיגיון, שאדם צריך לעבוד את עבודת השם, כי הוא צריך להכיר לו טובה. כי הקדוש ברוך הוא כל כך עושה טובות לאדם, מזמן שהוא נולד, כי אתה גוחי מבטן, מבטיחי על שדי אימי, הקדוש ברוך הוא מפרנס אותו, מונע ממנו כל מיני חולאים רעים. אז מצד ההיגיון בן אדם צריך לעבוד את השם, מצד חובת הכרת הטוב. אז זה אדם, זה ה... לחיי נטרל את יצר הרע. זה הדבר שאדם צריך לשים לב העניין הזה של הכרת הטוב. הכרת הטוב זה לא רק אם פעם פלוני עשה לי איזה דבר. הכרת הטוב זה גם בבית. הרבה פעמים עושים לך דברים טובים. בין אדם לאשתו, בין אדם לבנים שלו, עושים לו דברים. להכיר טובה זה מידה שאדם צריך ואדם מחויב לה. אם הוא מכיר טובה, אז גם יכירו לא טובה. אבל ראיתי פירוש נפלא שרבי נתנאי בשיץ אומר. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, נקום נקמת בני ישראל ואחר תאסף. למה זה קשור אחד לשני? תנקום ואחרי זה תאסף. איך הוא תופך? למה זה קשור? אז הוא מביא, כתוב בגמרא ששאל איזה כופר אחד, שאל, אם אלוקיכם כהן, נכון? הקדוש ברוך הוא כהן. איך אני יודע שהוא כהן? כי כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, ויקחו לי תרומה. אז הוא כהן. אז כשהקדוש ברוך הוא קבר את משה, במה הוא טבל? סתם זו שאלה עוקצת. אבל הוא שאל אותו, ואם תאמר, טבל במים? מי מדד בשעולו מים? אין, לא שייך בכלל כשהוא יטבול במים. השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך. אז הוא ענה לו לפי השיבוש שלו, אמר לו, טבל באש. ומי אמר שטבילה באש? אז הוא שאל אותו, וטבילה באש מועילה? אמר לו, כן, טבילה באש מועילה, והקדוש ברוך הוא אש אוכלה. נו. ומי אמר שהטבילה מועילה באש? כתוב, בפרשה של מדיין, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותאר. אז ממילא נפלא ברבי נתנאי בשיץ. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. עכשיו, על ידי, בנקמה הזאת, אז תתחדש ההלכה שכל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותאר. ואז ממילא אני אדע שטבילה באש מועילה, אז אחר כך תאסף אל עמך, אני אוכל לטפל בקבורה שלך, ואחר תאסף אל עמך. אז פשט, רבי נתנאי בשיץ. הגרא מביא, הוא אומר משהו אחר. הגמרא, כתוב שמשה רבנו חי 120 שנה. 120 שנה זה היה כי משה הוא כאילו תרומה על שנות העולם. העולם זה 6,000 שנה. משה רבנו חי 120 שנה. יש בתרומה, יש עין יפה, עין בינונית ועין רעה. עין בינונית זה 2%, 1/50. מאיפה לומדים שעין בינונית זה 1/50? ממלחמת מדיין. את המחצית ייקח 1% מן ה-50. אז מי חידש את ההלכה הזאת שעין בינונית זה 1/50? זה למדנו ממלחמת מדיין. עכשיו, 120 מתוך 6,000 שנה זה 2%. אז משה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, תעשה את הנקמה. ומשם אני אלמד ש2% זה עין בינונית. אז אתה עכשיו חי כבר נמצא בשנה את 120 שלך, זה כבר בדיוק תרומה על 6,000 שנה, אז אחר תאסף אל עמך.
אמרו לא יהיה לעולם, אמרו לא יהיה לעולם. אביח על עולם, אני אקשה עולם, עשה את זה, זכו לזכות.